זה היה מהפחד הכי גדול שלי. משתחרר ואף אחד לא סופר אותי. לפני כמה זמן לילך לקחה אותי לאיזו מסיבה של חברים שלה. כולם סטודנטים כאלה, מגניבים כאלה. מסתכל לה בעיניים, אני רואה שהיא מתביישת בי. אז למה היא לא עוזבת אותך? היא לא עוזבת אותי כי אני כאן. פיצ'ר! אני מת כבר להתחיל את החיים שלי. לראות מה יקרה לי. צבא זה לא החיים לי, אז. חוץ מזה פה יותר מפחיד. אם אני שונא אותך, הוא מקנה בך. אחי, אל תשנא אותי. לא מגיע לי. עוד 21 יום אני מנשק את מישל בשפתיים. אתה קולט? לירן, תכניס טיפנים על לירן!